לא מעלה יהודי, יהודי, לא מעלה יהודי. די לעילויים, יורם כהן, די לעילויים. יהודי, לא מעלה יהודי, יהודי, לא מעלה יהודי, יהודי, לא מעלה יהודי, יהודי, לא מעלה יהודי. יהודי, לא מעלה יהודי, יהודי, לא מעלה יהודי. אין להם ראיות, יש להם רק עינויים. עינויים, כדי להמציא דברים, הם מעלים ילדים. יהודי, לא מעלה יהודי, יהודי, לא מעלה יהודי.